ראשית, אני לא חושב שאנחנו צריכים לנהל משא ומתן עם חמאס בטלוויזיה, וזה ברור שיש הדלפות עם חדרי משא ומתן, וזה חלק אינטגרלי ממשא ומתן. אבל אני שוב אומר, הניסיון ליצור פילוג שהוא דמיוני ומלאכותי לחלוטין בין אלה שכביכול רוצים להשיב את החטופים ובין אלה שרוצים למוטט את החמאס, זה שקר מוחלט. ואנחנו ראינו עכשיו את הדברים הכואבים של המשפחות, וזה לא בא בחלל ריק. זה בא על רקע הסתה כנגד המשפחות. אני אומר את זה בצער רב. אני שוב אומר, אני חושב שהשבת החטופים זו החוב המוסרי שלנו כמדינה, כנבחרי ציבור, כממשלה, כלפי האזרחים האלה שנחטפו בפיג'מות מהבית שלהם. צריך לעשות הכל כדי להשיב אותם. אגב, זה לא פשוט לנו לשבת בממשלת נתניהו. אנחנו לא רוצים לשבת. כן, אבל הזכרת באמת את הדיל שראש המפלגה שלך העיר לפה.